שלום לכולם, שקוראים לי אביתר יאמין, אני חובש במגן דוד אדום ירושלים. אני רציתי להגיד לכם מספר דברים חשובים מאוד שחשוב שיגיעו אליכם שם בחול. אני מכיר את בן גולדשטיין כבר קרוב לארבע שנים, ארבע שנים שבו בן גולדשטיין עובד בצורה יוצא דופן, מסייע לאנשים בארץ ולחיילים שלנו ולחובשים שלנו ולכיתות הכוננות, ומאוד מאוד פעיל בשטח, וכל זה בזכות אנשים טובים כמוכם שם בבית שמסייעים לו בציוד ומסייעים לו בתרומות. בנימה זאת אני אשמח להגיד תודה רבה, תודה ענקית לכל האנשים שתורמים ועוזרים ולוקחים חלק, ובאמת תמשיכו לעזור ולסייע ולתרום, ותתנו לנו את ההרגשה שאתם פה איתנו, למרות שאתם לא פה בישראל פיזית, אבל אתם פה בפנים וזה מה שחשוב. אז אני מאחל לכם המשך שבוע טוב, ושתזכו להציל חיים כמו שאנחנו פה בארץ באמת מצילים חיים. זה חשוב מאוד ואין את זה בשום מקום אחר. אז המשך שבוע טוב ותודה רבה.